יש לנו אוויר שלוחץ, נכון, אבל האוויר שבפנים והאוויר שבחוץ מפקים באותה עוצמה, ואז מה שקורה, אנחנו יכולים לפתוח את הכדור שלנו. עכשיו, אנחנו הולכים לעשות איזה שינוי קטן. אני פה. הכל בסדר. אני רוצה להכיר לכם פה את המכונה הקטנה שיש לי פה. ואנחנו הולכים להפעיל אותה. רגע, בואו נחזיק את הכדורים. הופה, רגע. אנחנו צריכים חשמל כדי להפעיל אותה. יפה. עכשיו, בואו תחברו קצת הפחסים של הכדור שלנו. אתם מיד תראו. ואני אחבר לפה את המכונה שלנו. עכשיו, המכונה שלנו, מה שהיא עושה, היא מכונה מאוד מיוחדת. היא שואבת. היא שואבת אוויר. ואיפה אתם חושבים שהיא שואבת אוויר? מבפנים, מתוך החלק הפנימי של הכדור. ועכשיו, אני מבקש מלארי ו... תחזיק. תחזיק. יפה. מקודם כשלארי וגלעד בואו יותר לכאן כדי שכולם יוכלו לראות אתכם. בואו. הנה. יפה. מקודם כשלארי וגלעד החזיקו את הכדור והם לא החזיקו חזק מדי, אז מה קרה לכדור? הוא נפתח. אבל עכשיו אני רוצה שתנסו לפתוח אותו. תמשכו. גלעד, תמשוך. תמשוך לצד שלו. תמשוך. חזק. וואו. חבר'ה, לא אכלתי לארוחת בוקר. כל אחד מושך לכיוון שלו. הלחץ פתוח. יש קצת לחץ בפנים. נכון מאוד. מה שאמרו פה זה מאוד נכון. יש אוויר עכשיו שנמצא בחוץ ולוחץ על הכדורים, ואתם לא מצליחים ויהיה לכם גם מאוד מאוד קשה.